אהלן חברים, שמי ישראל ושלומית. שלומית ויינברג, מויינברג נדל"ן בעפולה. אנחנו התחלנו תהליך בחברת סקסס, של שיעזרו לנו להתפתח. אנחנו משרד חדש, ככה מחודש ספטמבר על הרגליים, ואחרי שפיתחנו אותו כמה שיכולנו, הרגשנו צורך לקבל איזשהו ליווי וייעוץ עסקי. אז פנינו לאלעד. ואלעד קישר אותנו ליועצת שאצלו במשרד בשם חלי. חלי פאר המהממת, שבונה לנו תוכנית אישית, מסודרת, הכל עם מטרות ויעדים, מלווה אותנו כל שבוע וגם ביום יום. היא תמיד זמינה לנו, החברה תמיד זמינה, נותנת שירותים גם אם צריך משהו מעבר, משהו כללי, אם יש את עומר אצלם במשרד. או את יולי המדהימה בכל הנושא של הפייסבוק ורשתות חברתיות. אנחנו רואים שבאמת יש לנו פה חברה שמאגדת את כל הדברים שאנחנו צריכים במקום אחד, ואנחנו מרגישים בטוחים, ולא רק שאנחנו מרגישים, אנחנו גם רואים תוצאות. כן, אנחנו מרגישים את התוצאות בשטח. חלי באמת מלווה אותנו ככה בצורה מאוד מאוד מקצועית, מאוד מאוד אישית, ואנחנו רוצים להודות לכם. תודה רבה רבה לכם. תודה. אנחנו באמת מכל הלב, כי זה כיף להגיד מתוצאה, כשאתה רואה את העשייה ובאמת יש לך בפועל תוצאות, כיף, כיף גם להודות לכם. אז תודה רבה לכם על כל העזרה, התמיכה, הייעוץ, על הכל, ואנחנו נמשיך להיות איתכם עוד הרבה זמן, בעזרת השם. ביי.